שלום, ערב טוב. תודה רבה שבאתם. אני שרון קנטור, לצידי נמצא דוקטור עופרי אילני. ההבטחה של המושב הזה, הכותרת שלו היא מזגן במדבר, איך לשרוד במרחב מתחמם, ואני רוצה לפצוח בהתנצלות, אם מישהו חשב שאנחנו ניתן טיפים על איך לשרוד במרחב מתחמם, כתליית סדינים לחים על הקיר או דברים כאלה, המושב לא ילך לכיוון הזה. אנחנו כמובן במסגרת של האירוע פה זה לא אירופה, ועופרי, אנחנו ממש יכולים לחוש ממך ניחוחות אירופאים, שכן ממש הרגע הגעת. כן, אז כמו רבים וטובים, נסעתי באוגוסט כדי לברוח קצת מהחום, שזה נדמה לי מה שרבים מאיתנו בישראל עושים, אבל המציאות השתנתה. אנחנו חיים בעידן האנתרופוקן, העידן שבו בעצם שום דבר כבר לא נורמלי. אנחנו הוצאנו כאן בוונליר, ובמסגרת הזאת גם הפאנל הזה נערך, את המקראה הזאת, אנתרופוקן, עידן האדם, והמשמעות של העידן האדם כאן היא לא טריומפלית של איזה יופי עידן האדם, אלא עידן שבעצם לא נשאר בו טבע, שיש בו רק את האדם, וכמו שאנחנו יודעים, בני אדם לא יכולים לייצר חמצן, למשל. זאת אומרת, לא באמת, אנחנו צריכים עוד כמה דברים חוץ מאדם. אז אפשר להציג ככה את הדברים. בכל מקרה, באופן המאוד קונקרטי, כי אנחנו רוצים לגשת לזה כאן הפעם דרך עניין לכאורה אנקדוטלי, והוא העובדה שבאמת אירופה היא כבר לא אירופה. כן? אירופה היא כבר לא אירופה. הדבר הזה עלה בכל מיני פאנלים כאן בהקשרים תרבותיים, פוליטיים ואחרים, אבל בין השאר זה נכון גם ברמה של מזג האוויר. כי היום לנסוע לאירופה זה להתחמק מגלי חום. אני חשבתי לנסוע בכלל ליעד אחר, לדרום אפריקה, לחצי הכדור הדרומי, רק בתקווה להתחמק מהקיץ. בסוף לא עשיתי את זה, ונחתתי בגרמניה והצלחתי לתזמן קיץ מאוחר, נעים, אירופי, כמו שצריך, אבל שנייה לפני שהגעתי ובדיוק אחרי שטסתי, היה שם גל חום די קטסטרופלי ודי חסר תקדים, וזאת המציאות, כלומר, הדבר הזה שהיה לנו ש... כאן חם ובאירופה קרירה גם כבר לא ממש עובד, כמובן שזה לא אומר שכאן לא חם, כאן רק נעשה יותר חם. אבל גם אירופה היא לא ממש קרירה, לפחות לא כל הזמן, ומשהו התבלגן. ונדמה לי שלעניין הזה יש הרבה השלכות, כי הרי בסופו של דבר גם הנושא הזה שהאקלים האירופי הוא כל כך משמעותי גם לכינון שהקיום שלנו כאן בישראל, ועוד נדבר על זה עוד מעט, למשל הצמחייה, הנוי שבו משתמשים בערים בישראל שנועד בסך הכל ליצור מעין אירופה, הרגשה של כמו אירופה. אנחנו נמצאים כאן במעין אירופאי כזה. בדיוק, כן. זאת אומרת, כשאומרים בוונליר פה זה לא אירופה, בכל זאת אנחנו במקום שנקרא וונליר, יש בו איזה אווירה קצת אירופית, וכך שכל השאלה הזאת של היחס בין האקלים המדברי שאנחנו נמצאים בו, או ערבתי, או ים תיכוני יבש, לבין אירופה, לבין האקלים האירופי, הוא דבר מאוד מאוד יסודי בכינון הזהות שלנו. אני לא הייתי, לא שפר מזלי בדיוק כמותך, אני הייתי ביוון, אומנם לא באזור שריפות, אבל מי שיצא לו להיות יודע שהאימה, פתאום להיות בחופשה, בזמן שיש בו באמת אימה, בזמן שצריך, מה, אני בישראל שאני צריכה לבדוק כל הזמן התראות? מה פתאום התראות? הרי אני בחופשה. והדבר הזה שמעבר לזמן החופשה, הדבר שאתה מתאר, הוא בעצם אולי ביטולה של האופציה. זאת אומרת, אנחנו כאילו רגילים לחיות כאן במצב כזה או אחר, בהינתן אופציית בריחה. ויש תחושה שהאופציה הזאת פשוט נלקחה, שכבר אין בעצם שום מקום בטוח, ואולי אם אין מקום בטוח, עדיף להיות
לפחות בגיהנום שאתה מכיר, מי יודע איך השלטונות מנהלים בכלל חמסינים ושריפות בכל מיני מקומות, אנחנו לא יודעים לבטוח בהם. בדיוק, שלא לדבר על זה שאנחנו כאן לפחות בגיהנום עם מזגן, כן? מה שאי אפשר בדיוק להגיד על אירופה, וזה נושא נוסף, כמו שאמרנו, המזגן, שנשמע כמו דבר אנקדוטלי, יעמוד כאן גם בליבת הדיון שלנו, כי מזגן הוא טכנולוגיה מאוד משמעותית, אפשר לומר טכנולוגיה מאוד משמעותית לפרויקט הציוני, כמו הגרעין, האוזי, אני יודע מה, המזגן הוא חשוב לא פחות. והנה באירופה מתברר שהם לא כל כך ססים להדליק מזגנים, כן? אם יש להם מזגנים בכלל, וביוון, במבנים ציבוריים, אסור שהטמפרטורה תהיה נמוכה מ-27 מעלות. כן, זה מדהים. זה מדהים, כן. וזה באמת משהו שהם העבירו, אני לא יודעת כמה זה נאכף, כמובן, כן. אנחנו לא יודעים כמה זה נאכף, אבל בהתחלה גם אמרו לנו שזה תקף לגבי כל מרחב, והרגשנו כעברייני מזגן, שבעצם העזנו לשים על 25, כי זה מה שקובי מידן אמר לנו. כן, אז הישראלים שבאים לאירופה גם תמהים מהעניין הזה, הם אומרים, האירופים נאיבים, הם לא יודעים להתמודד עם גלי חום. הם לא כמונו שאנחנו כבר קשוחים, שזופים, ויודעים להתמודד עם גלי חום. לא, כי אנחנו גם לא פריירים. אנחנו מיד נדליק את המזגן. הם באמת נאיבים אולי. בדיוק, ולכן כשאנחנו כאן, תיכנסו לרכבת, במיוחד אחרי שנגמר העידן של מרב מיכאלי, קפו בטירוף, כן? כל מרחב, אני נכנס לאיזשהו קניון כזה, או לתחנת הרכבת, ואומר לעצמי, כמה אנרגיה היו צריכים להשקיע כדי להביא את המרחב, את החלל הזה לדרגה כזאת של קור, והאירופים משום מה לא משתתפים לגמרי במשחק הזה, בגרמניה לפחות ממש לא, כמעט לא, אולי חוץ מבד, דברים מסוימים, וזה נשמע לנו דבר די מוזר. עכשיו, זה מתקשר לעניין נוסף, שהאירופים עם כל זה שהם מאוד מודאגים מגלי החום, הם עדיין יותר פוחדים מהחורף, כן? ואני הרגשתי את זה ממש בטיסה חזרה, שהקפטן של המטוס לקראת הנחיתה בתל אביב, אומר לנו, אין תל אביב, אין שון סטאג, פון פון דרייציש גרד. 35 מעלות, יום יפה. אני אומר, זה יום יפה? אדוני. כן, בדיוק, זאת אומרת, זה היה נראה לי זוועה, אני נכנסתי לכוננות ספיגה, אבל בשבילם, עדיין כשיש שמש זה יום יפה, ואנחנו יודעים את העניין הזה, גם את ההבדלים במטאפוריקה ובפואטיקה, שבפואטיקה האירופית עדיין שמש זה תמיד דבר טוב. מה שאצלנו לא כל כך מתאים לסיטואציה. כאילו כוח מחיה לעומת כוח שאנחנו תופסים אותו כממית, באמת ממית הצמחייה. אבל אני נזכרת עכשיו, אני חושבת שבטור ישן שלך, שתיארת באמת במאה ה-19 את התיאוריות שצפו התקררות בכלל, את הטרנד של איך כולנו בכלל נתקרר. נכון. נכון? זה היה האיום הגדול. נכון, וזה באמת מאוד מתאים אולי יותר לתודעה האירופית, כי זה פחד הרבה יותר גדול. בדיוק. שבסוף, עם כל הכבוד להבהוב הזה שהחום שאנחנו מחזיקים כאן בכדור הארץ, הכוח האמיתי זה ההתקררות. ואנחנו הולכים לקפוא, ולאט לאט הכתבים ילכו והתפשטו עד לקווי המשווה, ואנחנו נגבע כאן. אבל באמת, כשאמרתי שהמזגן הוא עניין מהותי, התכוונתי באמת לעובדה שהוא משתלב, וכאן שוב, זה משתלב בנושא הכללי שהאירוע הזה מעבר לשאלה של האקלים עצמה, משתלב בתפיסה ישראלית יותר כוללת, שהיא איזושהי תפיסה של בידוד, של אינסולריות, של מרחבים סגורים, נכון? ויש כל כך הרבה היבטים של החיים בישראל, שבהם אנחנו מנסים לבודד, להפריד, החל מחומת ההפרדה, חומת מגן, חומות ליד עזה, חומות מתחת לאדמה, כל מיני מתקני התפלה, הכל הוא בעצם יצירה של ישראל, אני לא יודע אם בדיוק וילה בג'ונגל, אלא איזשהו סוג של קניון ממוזג, שאותו מנסים לשמר כאן.
אז זה כמה דברים, כי אני חושבת שזה גם העניין הזה שהוא באמת אפשר להגיד שהוא עניין, אני לא יודעת אם כוחני אלא כוחי, נכון? הנון הזאת היא נון בעייתית, אולי הוא מתוך כוח, הפגנה של כוח, הפגנה של שליטה. אני חושבת שבאמת כל מי שחי תקופה ממושכת במקומות שבהם האקלים הוא אחר, ישראל היא עדיין אקלים מאפשר. כלומר, כמעט אין פה יום שבו אומרים לך, היי, אי אפשר לצאת לעבודה, למשל. אין כמעט יום שבו הטבע הוא חזק ממך באופן עקרוני. כל מי שחי באמת בצפון אמריקה יודע שיש ימים שנשארים סגורים. והדבר הזה מעצב במידה לא מבוטלת את ההוויה של הישראלי. גם זה שמזג האוויר נוח, וכשהוא לא מספיק נוח, הוא שולט בו לחלוטין, הוא יכניע אותו. וזה, אני לא יודעת אם זו תמונה, זה גם תמונה וזה גם מעצב את החיים שלנו פה, השלטון המוחלט במזג האוויר. נכון, אז יש לנו איזה מין אופטימיות מאוד גדולה או איזה אמונה כזאת ביכולת שלנו להתגבר, לנצח את הטבע, ונדמה לי שזאת בסופו של דבר, אם תדחקו לקיר את הישראלי ותשאלו אותו מה הוא חושב על משבר האקלים, כן, והרי אנחנו יודעים שהאזור הזה הולך לסבול מרמות של חום בין הגרועות ביותר בעולם, ויהפוך מבחינות מסוימות לבלתי ניתן לחיים, אבל אנחנו אומרים לעצמנו, אולי בחוץ יהיה ככה, אבל בבית יהיה לנו מזגן, כן? יהיה לנו מזגן, נוכל לשבת, לשבת מול הפלזמה, במחשב, בכל מיני מרחבים, חללים סגורים, ובהם נצליח לשמור על איזושהי לכידות, ולהמשיך לחיות כרגיל. השאלה היא, איזה מין חיים אלה? כלומר, אני מניחה שזה חיים שמותאמים לאדם אולי העתידי, כפי שהוא רואה את עצמו, אדם שהוא באמת יושב מול המחשב ומנהל את כל חייו במרחב הזה. ראיתי השנה לראשונה בכניסה לתל אביב של התחוצות גדול, של דיגיטל, כזה של כרטיס ההטבה התל אביבי, תל אביב מסדרת, פעילויות, קיץ, חופש גדול לילדים במזגן. אז זאת כאילו, זאת ההוויית החופש הגדול החדש, שהיא בעצם שוב הוויה מסוגרת. אז השאלה היא, מה הם החיים האלה בכלל? כן, נכון, וגם מהם החיים האלה, שברור שיש בהם משהו מאוד, מאוד מצער בוויתור על המרחב שבחוץ, וגם השאלה אם זה באמת בר קיימה, כי הרי יש בזה אשליה נורא גדולה. הבן אדם שיושב בתוך המרחב הממוזג חושב שיישרף העולם, אבל העולם, הוא עדיין חלק מהעולם. וזה באמת מה שקורה, כי המזגנים האלה, כולנו מרגישים את זה כשיוצאים לחזית האחורית של הבתים ורואים את החום שהם פולטים. שלא לדבר כמובן מעבר לחום הקונקרטי שהם פולטים, על ההשפעה שלהם מבחינת זיהום והאופן שבו הם תורמים להתחממות של הפלנטה. ככה שהפנטזיה הזאת על זה שפשוט העולם יעבור למרחבים ממוזגים, ברור שברמה גלובלית היא בלתי אפשרית. זה מפחיד, אבל היא בלתי אפשרית. אנחנו חושבים אולי, אוקיי, אולי גם באפריקה ובהודו יהיו להם מזגנים, זה לא יקרה. זה אי אפשר יהיה למזג את כל העולם. אם אתה טכנו אופטימיסט, זה כן יקרה. אם אתה טכנו, זה כן יקרה, כי ימצאו דרך להפוך את גז המזגנים למשהו טוב שמקרר בחזרה את הפלנטה. אתה פשוט צריך להאמין, אופרי. בדיוק. כן, בסדר. לא הבטחנו כאן אופטימיות מהבחינה הזאת, אבל יש כאן עוד באמת נקודה שהתודעה הזאת של המרחבים הסגורים יוצרת לדעתי איזשהו פיצול בין הצורה שבה אנחנו תופסים את העתיד ברמה הקולקטיבית לבין הצורה שבה אנחנו תופסים את העתיד ברמה הפרטית. שזה נדמה לי הרבה מחוויית הזמן של התקופה שלנו. מה אני מתכוון? שכאשר מדברים על העתיד של העולם בעוד 20 שנה, הרבה אנשים אומרים, קטסטרופה, מה שיקרה בעולם, כן? אבל כאשר הם חושבים על עצמם, הם עדיין חושבים על הקרן פנסיה שלהם, והם עדיין חושבים על הקריירה שלהם. כי איכשהו יש איזושהי פנטזיה שבתוך המרחב המוגן של החיים שלי, אני אצליח לשמור על מיזוג. אבל זה קשור לחוסר יכולת שלנו בכלל לתפוס מהלכים גדולים, לא כל שכן מהלכים קשים גדולים, אתה פשוט מבדיל בין הדברים. זה כמעט נשאר רק ברמת הדיבור. כלומר, לא מצטיר, אי אפשר להפנים דבר כזה, נכון? כן, כן.
זאת איזושהי מדיטציה שמדי פעם כן, מתוודעים אליה והיא מערערת את הווייתנו, ואז אנחנו חוזרים לעסוק בדברים הרגילים. אין לנו גם אפשרות כל כך אחרת. מה אפשר לעשות? כן. אין אפשרות אחרת. נכון. לא ממש. אבל התודעה המפוצלת הזאת היא כשלעצמה מבנה הכרתי שהוא די מזיק. הוא מאוד מזיק, ואני גם חושבת שוב, נכון שהוא יותר חם, אבל אני לא יודעת כמה יותר חם עכשיו מפרים ממה שהיה בקיצים בילדותנו, למשל. ואתה גם עוד גדלת באזור מעט יותר צחיח נכון, מאשר רובנו, נכון? כן, כן. זהו, אז באמת חשוב גם להדגיש שהנושא של עצם החום, העובדה שחם, ואפילו גלי החום, ואפילו השריפות, הם קצת מסיחים את הדעת בעצם ממה המשמעות של משבר האקלים, שזה משבר אקולוגי, מערכתי, פלנטרי, של כל כך הרבה מערכות של כדור הארץ, שבעצם כמעט שום דבר בכדור הארץ לא יחמוק ממנו. כלומר, זה לא איזשהו עניין של אוקיי, אז יהיה 3 מעלות יותר, נלבש עוד כובע, נעבור לבגדים קצת יותר קלים. פחות התכוונת, כן. כן, בדיוק. נעבור לבגדים קצת יותר קלים, כמו שאומרים. מדובר כאן כמובן על בצורות, מדובר על הפשרה של של הקרחונים, מדובר על אזורים שלמים בכדור הארץ שפשוט יהיו בלתי ניתנים. שינויים ביולוגיים אדירים, כמובן. בעלי חיים יזוזו למקומות אחרים, כל התזונה תשתנה, אין ספק. נכון. אם כי יש עוד איזשהו ברבור שחור, שהוא מאוד מבהיל אבל מוסיף מימד של אי ודאות, ושמדברים עליו הרבה, במיוחד בחודשים האחרונים, שהוא הקריסה של זרם הגולף, ובכלל של מערכת הזרמים האוקיאניים. כלומר, העובדה שאותו זרם בעצם עובר איזשהו שיבוש בגלל ההפשרה של הקרח בכתבים, ויכול להיות שתוך ממש כמה שנים זרם הגולף לא יתקיים יותר. עכשיו, לנו זה אולי נשמע, אוקיי, יש זרם, אין זרם, אבל זרם הגולף הוא זה שדווקא שומר את בריטניה שלא תהיה ארקטית. כן, בזכות זה אפשר בבריטניה לקיים חיים פחות או יותר ממוזגים. ועשויה להיות תוצאה די מפתיעה שדווקא בעקבות משבר האקלים, אזורים מסוימים באירופה יקפאו. אז אוקיי, אז כולם יבואו אלינו, אז אתה אומר, אולי תהיה הגירה מכיוון ממש בלתי צפוי. באופן כללי מכניסים את שאלת ההגירה, שנדמה לי שהרבה אנשים, מדברים על זה שהרבה אנשים היום בישראל, במיוחד אנשים מהציבור החילוני-ליברלי, מהרהרים בהגירה, ואז הרבה אנשים אומרים, אוקיי, בואו ננסה לפתור כבר 2 בעיות, כן? גם נברח מה הפוליטיקה והאקלים ביחד? בדיוק, מהפוליטיקה, מהפשיזם, כן. או משהו כזה, וגם מהחום. ובאמת אפשר לומר שמבחינה הזאת, האימור היותר בטוח זה צפון אירופה, כן? או זאת לפחות החוכמה המקובלת. עם זאת, שוב, כיוון שמערכת האקלים היא כל כך מורכבת, וזה לא דבר בדיוק לינארי, אנחנו רואים שכבר עכשיו בסיביר יש שריפות ענק, אחד ממאפייני משבר האקלים זה החוסר לינאריות והכאוטיות שלו. כלומר, זה לא בהכרח ילך שבכל מקום שהיה חם, יהיה קצת יותר חם. וכך הלאה. כן, כן, זה יבוא בבומבות. כן, זה ברור. בדיוק. אז אני רוצה שנחזור, אוקיי, אז הסכמנו שאנחנו לא יודעים בעצם לאן דברים ילכו, והסכמנו גם שהם זה כנראה יהיה הרבה יותר רע, הרבה יותר מהר. והסכמנו שבעצם מה שאנחנו עבורנו, לנו אין בעצם כאן בישראל יותר את האופציה האירופאית, היא השתנתה עבורנו, אפשר להגיד. והשאלה היא מה זה עושה לחיים כאן. זאת שאלה אחת. השאלה השנייה זה באמת עניין המזגן, ולכן שאלתי אותך על ילדותך ועל כמה חם עכשיו יותר או פחות, היא כי אני חושבת שהנהייה אחר החללים המוזגים, היא באמת לא בגלל שכל כך חם כל הזמן, היא באמת שאלה של תרבות, של הסתגלות, של בחירה. הדברים האלה הרבה יותר מעוגנים בתרבות, אני חושבת. נכון, זה מתבטא בכך שמתחילים להדליק מזגן כאן, בערך בשנייה שבה מפסיקים להדליק חימום, כן? לכאורה אין אף יום נעים בישראל. אומרים, ירושלמים, אתם מדברים, אצלנו נעים, תבואו. אבל חוץ מאשר באמת כאן האזור הזה שאנחנו נמצאים פה, שהוא כזה נכון, יש פה איזה מיקרו-אקלים כרגע. כן, אנשים כל כך ססים כבר להתחיל את עונת המזגן. גם אולי מכורים לזה, כן?
ואז מתחילים בשלב נורא. אבל הם באמת מכורים, אבל הם מכורים גם לשליטה. זה העניין, הם מכורים לזה שאני מבסס, אני קובע כאן את המעלות. וזה דבר שהוא בעצמו גם גורם להרבה נזקים אחרים. כן, אני מניח שזה הפך להיות גם טכנולוגיה שמתגאים ב... אגב, אנחנו בעניין הזה מאוד... אנחנו כן בהשתלבות במרחב, אנחנו מאוד דומים לדובאי ואבו דאבי, כן? דובאי דוגמה, מרחבים סגורים לחלוטין. בדיוק, כשנוסעים לשם, זה בדיוק המרחבים האלה, ושחלק כאילו מהגאווה, מההפגנת כוח, זה כמה אנחנו הצלחנו להקפיא בלב המדבר כאן את הקניון הזה, או משהו כזה. גם להקפיא וגם להתבדל, כלומר המדבר לא שולט בחיים שלנו, המסחר ימשיך להתקיים. בדיוק, בדיוק, וזאת באמת, זאת בדיוק באמת השאלה, כי אחד ממאפייני שוב האנתרופוקן הוא האופן שבו הטבע פורץ לתוך החיים שלנו ולא מאפשר לנו לקיים איזושהי ספירה שהאנושי שהיא מוגנת ושאנחנו לא יכולים לשכוח מהטבע. אז כנראה שהמזגן מאפשר לנו לשמר איזושהי פנטזיה שאנחנו עדיין מקיימים איזשהו מרחב כזה הומניסטי שבו אין לטבע שליטה עלינו. אני חושב שזה לא כל כך בר קיימה, בטח לא בקנה מידה גדול. ובטח אם יש לך איזשהו סוג של מודעות והכרה קצת מעבר לחצר האחורית שלנו, או שוב, למרחב הממוזג שלנו, כי לראות מיליוני ומאות אנשי, מאות על מיליוני אנשים גובעים כתוצאה מצמא וכן הלאה, זה נדמה לי לא חוויה כל כך נעימה, גם אם אתה יושב מול הפלזמה במזגן. כן. דיברת באמת על זה שזה חלק גם מהביצור הישראלי, ויש עוד דבר שיודע כל מי שנוסע פה בכבישים. אני אוהבת חלון פתוח במכונית שלי, זה נחשב במשפחתי לסטייה של ממש, ואכן גם אנחנו רואים, אנחנו עם כל רוב האנשים שכאן, אני חושבת שהם היו, נגיד ב-80s, כן, פחות או יותר, אז אנחנו יודעים שהנהג שלצדך גם ברכב, הוא גם כן היה אדם שהוא נגיש לך, היה שם אדם שיכולת לתקשר איתו, חלק מהעניין של החלונות הסגורים, וכן, תסגור את זה, יש מזגן. אז זה גם מאפשר לנו באמת לא להכיר באחר, זה באמת חלק מהתבצרות כוללת. נכון, אז זה באמת חלק מהתבצרות שצריך לומר שהיא גם מתקשרת לכל מיני מגמות שמדברים עליהם ממש בחודשים האחרונים בהקשר הפוליטי של התבדלות, של כן, מדינת תל אביב וכן הלאה, ש... בהחלט יש בהם גם איזשהו משהו קורץ, ואני ממש לא חושב שצריך לוותר על ה... לזלזל בתשוקה הזאת, להתבדלות, כי באמת האפשרות האחרת היא אולי התבטלות, ואם זאת... תסביר את זה. אני מתכוון שהרצון של אנשים להגן על האורח חיים שלהם, ואני מדבר עכשיו בהקשר לגמרי פוליטי, על ידי יצירה של מרחב שהוא למשל חילוני ליברלי, הוא בסך הכל מובן, הוא רצון שצריך לקחת אותו בחשבון, אבל יש בו גם מידה מסוימת שאותה מגמה, אז זה גם שחרדים, אבל נכון אומרים, גם הם רוצים את המרחב, אוקיי, בסדר, רק לוודא, וזה גם מצחיק להגיד את זה כשבמרחב הסאונד שלנו אנחנו כל כך פלושים ומפולשים כרגע, זה בסוגריים. מה יעשו עם ון-ליר זאת שאלה? לא, אבל האמת שההפגנות, אם כבר הזכרתי את זה, תכף לחזור למה שאמרת, ההפגנות הן חריגה מאוד גדולה, בכלל, בישראל המסתגרת, בישראל המתמזגת. לפתע, כשצריך לצאת להפגנות, לא, אנחנו נהיה 4 שעות בחוץ, אנחנו נעלה לירושלים ברגל. פתאום לא צריך להיות כל זה המזגן, וזה חלק ממשהו מאוד מעניין שקרה במהלך. לא, זאת שבירה כנראה של משהו. זה אולי אחד הדברים החשובים שקרו. כי את יודעת, לפני כמה שנים יצא ספר של ההיסטוריונית אניטה שפירה, על ישראל, כהיסטוריה כזאת במשיכות מכחול רחבות, ובפרק האחרון שם היא אומרת, שבעצם המרחב הציבורי בישראל והעניין של הצהרות בחירות, שעדיין זה היה דבר שראו, למשל אם תחשבו על, על בגין, על, על הבחירות של בגין בשנות ה-80, עדיין היה את כל ההצהרות האלה וכל מה שהיה סביבם,
והיום אין את הדבר הזה, נכון? זאת אומרת, למה? כי היא אומרת שהישראלים פשוט הסתגרו במזגן. הם לא יוצאים כבר לרחוב. והציגה את זה כאיזשהו דבר שהוא גזרת גורל, והנה כבר בזמן שהיא כתבה את זה הייתה את המחאה החברתית של 2011 שקרתה בקיץ, ואת המחאה הזאת שלא נכנעה ולא התקפלה גם בקיץ, אבל אני תמיד אומר שמעניין לזכור אירועים בישראל, כל מיני אירועים שאנחנו מקשרים אותם אחד לשני בכל מיני הקשרים, לזכור גם מה מהם מתרחש בקיץ, למשל, מה מהם מתרחש ביולי-אוגוסט. ואז נוצרת איזושהי קבוצה מעניינת של אירועים. מקובל להיכנס לעזה בקיץ, לא? נדמה לי שזה... טוב, זה דווקא מתפרס גם, עמוד ענן היה בעופרת יצוקה, עמוד ענן זה היה בחנוכה. עופרת יצוקה לפחות, זה היה בחנוכה. עופרת יצוקה. יש כל מיני וריאציות, כן, בדיוק. אבל מעניין להסתכל גם על ההקשר של האקלים ושל מזג האוויר, שבו דברים קורים בישראל. ואני חושבת שהדבר הזה של המחאה, של הנכונות להיות במרחב בחום, דבר שבאמת רוב האנשים לא עשו, היה חלק רציני ממנה, מההצהרה הזאת, כן, אני כאן, נמצא, אני הולך, אני מזיע, זה חלק חשוב, ואנשים גם דיווחו על תחושות טובות דווקא בהקשר הזה. נכון, הייתה גם הערכות, יש הערכות מאוד מרשימה בעניין הזה, מחלקים קר טבעי, מתיזים, נכון, מים, כל מיני דברים כאלה, זאת אומרת, לוקחים בחשבון קצת את הדברים האלה. כן. אולי נפתח קצת... כן, אני חושבת שאנחנו צריכים, כן. דיברתם הערב הרבה על המזגנים וההשפעה שלהם על מזג האוויר ועל האקלים בכלל, אבל יש משהו שבעיניי הוא הרבה יותר חמור, זה הטיסות. הטיסות אומרים שהמטוסים ממש מזהמים את האוויר, ולא נראה שאחרי הקורונה ושום דבר יזיז לאף אחד. טסים באותה מידה ואף אחד לא חושב להפחית בטיסות או לפחות להפעיל את המטוסים בשיטה אחרת שהם לא יזהמו את האוויר. אני בהחלט מסכים, וזה נושא מעניין. יש גם עוד גורמים, אתם לא דיברתם על הגורמים שגורמים למזג האוויר. למשל, נסיעות באוניות לכתבים, המסת הקרחונים דרך האוניות שפולשות לשם, אנשים שנוסעים במכוניות או שיושבים ליד המדרכה, מפנים מזגן והאוטו פולט חום, החום הזה בא מאיפה? אבל שניכם אכן צודקים, לא מנינו את כל הסיבות למשבר האקלים, הסיבות הן רבות, טיסות הן בהחלט אחת הסיבות. אין ספק שטיסות זה גם דבר שבמיוחד לאנשים, להרבה אנשים שהם דווקא מודאגים מאוד ממשבר האקלים, החטא העיקרי שלהם מבחינת התרומה שלהם להידרדרות האקלימית והאקולוגית זה טיסות, כן? כי אנשים לפעמים הם מחזרים, ולפעמים עוברים לאיזה חצי צמחונות, אבל אז טסים 5 פעמים בשנה, וזה כמובן מאוד מאוד הרסני, וזאת שאלה מאוד גדולה, כי מצד שני, היה לפני כמה שנים הרבה דיבור על הנושא הזה, התחילו לדבר על אשמת טיסות, אם אתם זוכרים, גרטה טונברג. גרטה שטה במקום לטוס. היא שטה, כן, בדיוק, והיו כאלה שצחקו על זה, היו אנשים שהעריכו את זה, אבל נדמה לי שיש מעט מאוד אנשים שמצליחים באמת להתמיד בזה באופן משמעותי, ולא לטוס. אני ממליצה לפתח חרדת טיסות, זה מאוד עוזר לא לטוס, זה מצמצם את זה מאוד. נכון, אני מכיר יש לי חבר שהוא באמת ממש פוחד מטיסות, הוא רק מפליג. לא, זה יותר גרוע, אבל כן, נכון. פשוט לא לזוז. אבל יש משהו בדברים שהם אמרו, זה מעבר לנזק, אני חושבת שזה כן קשור לאותה התודעה, התודעה הסגורה הזו, אני אעתיק את עצמי, כי עכשיו הוד רוממותי רוצה להיות במקום אחר, שיש בו, זה הכל קשור לאותו דבר, אני חושבת שזו תודעת מזגן באיזשהו אופן. כן, אבל צריך גם לומר לזכותנו הישראלים, שאנחנו מאוד גם, באמת מאוד מבודדים כאן, אנחנו לא יכולים לנסוע, חוץ מאשר לסיני, כמעט לשום מקום, מחוץ לגבולות ישראל. בסיני אתה אומר ישראל. חם. כן, נכון, חם, אבל גם בישראל יש עוד בעיות, צפוף. כן, ואנחנו נאלצים לטוס, זאת אומרת, אירופים יכולים להחליט אם הם ייסעו ברכבת או יטוסו.
ולדרום, לאיטליה למשל, אם זה גרמני, אז אם הוא ייסע ברכבת טויוטוס, ואנחנו יכולים, כמעט אין לנו אופציה כזאת. נכון, אז חייבים לעשות שלום עם כל מדינות ערב, דחוף. אהלן, קודם כל, ממש דיון מעניין. דבר שני, אפשר עכשיו להתחיל ולחפש טענות נגד, אל מול הרבה מאפיינים של התרבות המודרנית, אפילו הבקבוק פלסטיק ששניכם מחזיקים פה, אז אפשר להתחיל ולטעון מה הנזק ההרסני שיש לפלסטיק. לחלוטין. לא, זה בושה וכלימה. לא, זה לא בושה וכלימה. לא, זאת כן, זה, וגם יש פה אריזות של סנדוויצ'ים שנדחבות אל תוך הפחים. אני הסתכלתי פה על הכל, אני איתך. אני חושב שזה פשוט, זה לא בושה וכלימה, זה איזושהי מציאות מורכבת, שאנחנו רגילים לאיזושהי איכות חיים מסוימת, שיש לה השפעות הרסניות על הסביבה ועל אפקט החממה, וצריך להבין את זה. אבל מצד שני אסור לזרוק את זה לפח ולשמוט מאיתנו את כל הנוחות הזאת. עכשיו אני גר ברמת גן וחם לי, אוקיי? ואני לא הולך להפסיק להשתמש במזגן, לפחות לא בטווח הקרוב. השאלה אם יש איזה שהם פתרונות עירוניים לקירור המרחב העירוני. צמחייה. צל, ההבדלים בין מדידת, עכשיו עשו הבדלים של מדידת טמפרטורות בין ערים למחוץ לעיר, ההבדלים עצומים מגיעים ממש אפילו לשבע מעלות. מספיק שיש שדרה מוצלת, הטמפרטורה היא הרבה יותר נמוכה, ממש כמעט בלי השוואה. זה נכון גם שיש למשל טכנולוגיות יותר חסכוניות ממזגן, כמו באמת כשהייתי בערבה, אז מתישהו, היו לנו כבר מזגנים בבתים, ואז הודיעו שיש איזושהי טכנולוגיה שמאוד מתאימה ליובש של הערבה, שזה דזרט מצנן, מצנן, דזרט קולר. כן, כן, דזרט קולר, אבל צריך אוויר יבש מאוד כדי שהוא יפעל. זה היה מזעזע. זה כבר עושה הרבה מאוד רעש. זה היה גם מאוד מאוד, כל הילדות שלי הייתה ברעש של זה, נכון? וזה גם לא כל כך היה אפקטיבי. זאת אומרת, אין תחליף למזגן מהבחינה הזאת, היה לנו חדר אחד בבית שכן היה במזגן, והיינו בורחים לשם. כן. נכון, יש את החדר עם המזגן, כולם ביחד. יש עוד עניין גם עם המיזוג. נכון, הצבע הלבן גם הוא מקרר, נכון. יש הרבה, ברגע שנכנסים לעניין של טכנולוגיות, וזה חלק מהדיון. כלומר, עד כמה אנחנו אומרים, אוקיי, האדם, אנחנו נמשיך להמציא לעצמנו עוד ועוד פטנטים כדי לפתור את זה. אבל הפטנטים, כמובן, כשלעצמם, רבים מהם מקדמים שוב אורח חיים מסגר. רבים הם מעודדים גם בזבוז של אנרגיה. הדבר הזה הוא באמת, די, הוא מרוץ טכנולוגי, שוב, כמובן שיש הרבה מאוד פתרונות, אבל השאלה שאני חושבת שאנחנו מנסים להעלות היא עד כמה אנחנו כן יכולים, אני חושבת, גם לחתור לצמצום, לחתור לפתיחה, לחתור לשהייה. כן. עוד דבר שיש עם החום, אגב, זה שהוא משפיע על תפקוד מוחי. המוח של האדם מתפקד פחות טוב בחום, באופן מובהק. כן. החשיבה היא אחרת. אז זה גם כן, יש מה שנקרא חשיבה מזגנית, היא תולדה של שהות של הרבה זמן במזגן, לעומת חשיבה של היא טיפה יותר בסגנון סיני. זאת גם כן חשיבה, רק חשיבה אחרת. השאלה היא, מה אנחנו כתרבות גם רוצים להיות? אז יש מרכיב ללא ספק שצריך לזכור, ומספיק להסתכל בסרטים או בתמונות מלפני 30 שנה, ולזכור שאנשים הסתדרו לא רע בישראל עם הרבה פחות מזגן. כמו שאמרת, היו נוסעים באוטו עם חלון פתוח. כל מיני דברים שנראים לנו היום כמו ימי הביניים, כמו מדע בדיוני ושאנחנו לא מוכנים לעשות אותם, ולא רק באוגוסט אלא אפילו לא במאי, אנשים בכל זאת עשו אותם, וזה דבר שמאוד חשוב לזכור. מצד שני, כמו שנאמר כאן, הבעיה היא גדולה ויש בה מימד דרגי, כי אמא שלי תמיד אומרת שהמזגנים הצילו הרבה זקנים שפשוט היו מתים בחום והאריכו את החיים, שתרמו מאוד להערכת החיים. עכשיו, אני לא יודע אם יש בעניין הזה איזשהו מחקר, אבל אין ספק שגלי חום, אנחנו רואים את זה גם באירופה, גורמים באמת לתמותה, לפעמים בכמה ימים, כן, של אלפי ואפילו עשרות אלפי זקנים. כן, זה נכון. כן. כן. אוקיי, אני רוצה להתייחס רגע להשפעה של התרבות הפופולרית על, בוא נאמר, זיהום האוויר. ישראלים לא יודעים, אבל ליגת בייסבול, יש שם קבוצה משחקת בעונה 162 משחקים. עכשיו, הוסיפו עוד פלייאופים, אז זה יכול להגיע לאיזה 240 משחקים, משהו כזה.
אני לא מדבר על ספרינג סיזן, ששם זה, זה עוד איזה 60 משחקים, שזה לא נורמלי, זה, זה, זה כאילו כל יום משחק. עכשיו, יש איזה, יודע מה, כמה עשרות קבוצות, 40 קבוצות, הם משחקים עכשיו, שינו את החוקים ואת הכללים, וזה כולם נוסעים לכל מקום. עכשיו, מדובר ב... אין ספור טיסות. אני לא מדבר על כל כדורי הבייסבול. כל פעם שכדור בייסבול הולך, בום, נותנים את זה לקהל. זאת אומרת, אחרי שכמה פיצ'ים, זהו, הם זורקים את הכדור. זאת אומרת, זאת תעשייה מטורפת. עכשיו, אני לא יודע מה היה ב-1940, אני לא יודע מה 1930, זאת אומרת, נסעו באוטובוסים, מה? זה הרי לא נורמלי. עכשיו, אני לא מדמיין את ארה״ב בלי בייסבול, תשכחו מזה. כאילו, יחרטו כל יערות האמזונס. אבל בייסבול יהיה, כן, במחיר מאוד מאוד כבד. אין נשיא שיצליח להתגבר על הבייסבול, כן? וזה רק הבייסבול, כן? אבל אם עכשיו, סתם אפילו פה בארץ, הפועל ירושלים, וואלה, הגיע לגמר שם בספרד, כולם עלו על טיסה אחרת, מה זה ספורט בלי קהל? מה זה ספורט שהוא לא לייב? ואפרופו העניין הזה של לצאת החוצה, אני גם, אני לא יודע מה יקרה, איזה חום יהיה, 90 מעלות, אני הולך לראות את הפועל משחקת בטדי, במיוחד מזה מול ביתר. זאת אומרת, יש רגעים שאני יוציא את עצמי, אני חצי מטה אני אגיע לשם. אז יש פולחנים שמשאירים אותנו איכשהו, באופן נורא מוזר, מחוברים לחוץ, והרבה מהם קשורים לתרבות פופולרית. אז אמרת אבל שני דברים שהם כאילו כמעט הפוכים. אמרת מצד אחד על הספורט כמקום שמשמר אותנו בחוץ, מצד שני הספורט כמשהו שמקדם טיסות ומזהם מאוד. אני לא כוחת על ספורט, אני יכולה להגיד לגבי קונצרטים של מוזיקה, שכשזה היה אופנתי מאוד לדבר על משבר האקלים ועל הדרכים שבהם אנחנו תורמים, אז הרבה מוזיקאים הכריזו שהם לא יעשו יותר סיבובי הופעות בינלאומיים. אז מצד אחד נהדר, מצד שני, תגובת הנגד לזה הייתה על פי רוב הסתגרות, צפייה במופעים בחללים סגורים. בעוד שתגובת הנגד לגלובליזציה מהסוג הזה צריכה להיות לוקליזציה. כלומר, להגיד, אוקיי, אני בימי חלדי, בימי חיי, אני לא אראה את ביונסה לייב. למה? כי גדלתי בתל אביב. אני לא מהארץ של ביונסה, ואני לא אעשה רק לוויקנד לספרד לראות את ביונסה. אני לא אעשה את זה פשוט. אני אראה דברים אחרים. אבל במקום זה יש הסתגרות והתבדלות שהם בתורם, לדעתי, עושות נזק חדש. כי אומרים כל הזמן להימנע בזה, וכדי לאהוב את הטבע, כדי לרצות בשמירה עליו, לרצות בהישרדות שלנו, אנחנו חייבים כן לנכוח בטבע. זו דוגמה שתמיד אומרים לגבי בנייה לגובה. צריך לבנות לגובה, צריך לגור במגדלים, כי זה יותר חסכוני לטבע. אבל מי אוהב את הטבע? אנשי המגדלים שלא הרגישו בחיים שלהם עשב מתחת לרגליים? הדברים האלה הם מאוד מאוד סבוכים, וגם הדברים שלך הדגימו את זה בצורה מאוד טובה בעיניי. כן, גם באופן כללי אני חושב שהימנעות, שזה מין פנטזיה כזאת, על זה שנתאפק, נסתגר ונהיה ילדים טובים, שוב, זה יכול להחזיק שנתיים, שלוש, בזמן שבו העניין הזה הוא מאוד אקוטי, ואנחנו רואים אפרופו גם עוד כל מיני דברים שקורים עכשיו בעולם, שאם ניקח את השיח על משבר האקלים בחמש שנים האחרונות, היה איזה פיק מאוד גדול לקראת סוף העשור הקודם, ואז באה מגפת הקורונה. פתאום לאנשים ממילא נכפתה עליהם הסתגרות, ואז הם מאוד מאוד רצו אחר כך לצאת, וגם באמת לטוס לכל מיני מקומות, ואז באה המלחמה בין רוסיה לאוקראינה, ובכלל העניין, עלו כל מיני שאלות אחרות, שיש להם הרבה השלכות גם על השאלה של מדיניות אנרגיה, כי כמובן כל הנושא של השליטה של רוסיה בגז וכן הלאה. ואם אני לוקח את גרמניה, אז אף על פי שזאת מדינה שלירוקים יש שם מקום מאוד מרכזי בממשלה, הם הציבו גבולות מסוימים למעבר שלהם לאנרגיה מתחדשת. זאת אומרת, אנחנו תמיד פועלים בתוך זירה שיש בה המון היבטים. הפאנל הזה על משבר האקלים הוא רק אחד מתוך, כן, הרבה פאנלים הערב, ואפשר לומר שזאת מטונימיה למציאות שבה אנחנו חיים, שבה האקלים הוא בכל זאת רק גורם אחד. ובכל זאת אני רוצה לקוות שזה לא נושא אזוטרי, שזה לא יתפס כאיזשהו נושא אזוטרי. כן, המשוגעים האלה,
כי אם ניסוג שוב למצב הזה, זה יהיה קצת מצער. כן, אנחנו לא נוגעים. יש לנו עוד זמן? אוקיי, אני חושבת שאזוטרי זה כרגע לא החשש, לפחות מאזורים שאני קוראת, החשש הוא שאנשים חושבים יותר ויותר, בעיקר באזורים באמת, נקרא להם שמרניים או טרמפיסטים, שכמובן נושא האקלים הוא מזימה, הוא מזימה כדי להפריד את האנשים, כדי לשמר אותם בבתיהם, כדי לשלוט יותר על חייהם. זה גם כן אספקט מוזר מאוד שצף, אני חושבת. נכון, הייתה אולי איזושהי פנטזיה שתבוא הנביאה גרטה טונברג ובעקבותיה כל האנושות תלך, אבל דברים לא פועלים ככה, כי זה גם עצבן הרבה אנשים וגרם להרבה תגובות נגד. אנחנו רואים שהיה גל של טבעונות, אבל בדיוק האנשים שיש להם איזשהו עולם ערכים או הביטוס, כמו שקוראים לזה בסוציולוגיה אחר, אז הם דווקא בכוח יאכלו יותר בשר. וזה דבר שאנחנו רואים בשנים האחרונות, איזשהו מסעדות כאלה של בשר, כאילו נע בעין. כן, כאילו שאלת מה טבעי? טבעי לשמור על הטבע או טבעי להיות חיה? כאילו קשה לדעת מהו זה. יש עוד מישהו שרוצה לומר משהו? עוד אחת. אחת אחרונה, כן. זאת שאלה מאוד גדולה. זאת שאלה מאוד גדולה, ולצערנו, שוב, יש יותר מדי משתנים, גורמים של אי-וודאות כדי לחזות את זה. איך ייראה האדם? מה זה יעשה לאדם? אני יכולה להגיד מה הדבר הכי מופרך ששמעתי בהקשר הזה, okay. שזה הסיפור הזה של קרונית, שיוכלו בעצם לשמור רק את המוחות שלנו במעין מעגל סביב לשמש. אז אם זה נראה לך כמו כיוון טוב לעתיד האדם, אז יש אנשים שמדברים על זה. טוב, בשביל זה יש מדע בדיוני. אנחנו לא נהפוך רק לאיזשהו יצורים, כמו לפעמים בסרטי מדע בדיוני, שכל מה שמעניין אותם זה להיות עתידניים. כן? אנחנו נמשיך להיות גם נטועים בעבר ובהיסטוריה. נכון, וגם תמיד יהיה סביר שיהיה באמת איזה ברבור שחור, הדברים לא ימשיכו באופן לינארי. תהיה איזה בליסטראה שתקה אולי במהלך הדברים, אנחנו פעם לא יודעים. כן, שבאמת אפשר, כן, וזה יהיה הדבר האחרון שאני אגיד. הדבר האופטימי שאני יכול להגיד לגבי הסכנה שמשבר האקלים יחסל אותנו, זה שאני תמיד אומר, תמיד יכול להיות משהו שיחסל אותנו עוד לפני זה, כן? זאת יכולה להיות מגפה, זאת יכולה להיות פצצה אטומית, אסטרואיד, אז מבחינה הזאת לא מובטח שמשבר האקלים יחסל אותנו, להפך, כמו שיש לי חברה שאמרה, אתם תתפללו, אתם תבקשו שהאקלים יהרוג אתכם. לסיום נהדר, תודה רבה לך, דוקטור פרי אילני, תודה רבה, אני שרון קנטור, ותודה לקהל.